מגילת קהלת, פרק א'. דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל. מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. וזרח השמש, ובא השמש, ואל מקומו שואף, זורח הוא שם. הולך אל דרום, וסובב אל צפון, סובב סובב הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. אל מקום שהנחלים הולכים, שם הם שבים ללכת. כל הדברים יגעים, לא יוכל איש לדבר, לא תשמע עין לראות, ולא תמלא אוזן משמוע. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. יש דבר שיאמר, ראה, זה חדש הוא. כבר היה לעולמים אשר היה מלפנינו. אין זיכרון לראשונים, וגם לאחרונים שיהיו, לא יהיה להם זיכרון עם שיהיו לאחרונה. אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. ונתתי את ליבי לדרוש ולתור בחוכמה על כל אשר נעשה תחת השמיים. הוא עניין רע נתן אלוהים לבני האדם לענות בו. ראיתי את כל המעשים שנעשו תחת השמש, והנה הכל הבל ורעות רוח. מעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל להימנות. דיברתי אני עם ליבי לאמור, אני הנה הגדלתי והוספתי חוכמה על כל אשר היה לפני על ירושלים, וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת. ואתנה ליבי לדעת חוכמה ודעת הוללות וסכלות, ידעתי שגם זה הוא רעיון רוח. כי ברוב חוכמה רוב כעס, ויוסיף דעת יוסיף מכאוב.